היום אנחנו במסכת בבא בתרא דף מם ג'. אנחנו מתחילים מהמשפט הראשון, או משפט המילים האחרונות בדף קודם, בעצם במם ב' עמוד ב', חוזרים לאיזושהי אמירה של שמואל שאמר אתמול, בעצם הבינו את זה בגלל החלק הראשון, השותפים מחזיקים זה את זה. הדבר השני שהוא אמר, מעידים זה על זה. שותף אחד יכול להעיד על בעלותו של השותף השני בחלק מהקרקע. אז מעידים זה על זה המים, נוגעים בעדותן הם. מה? לא מבין. הרי הם נוגעים בעדותן, כן? כי בעצם, okay, ובואו נקרא את זה ברשב"ם, הוא אומר את זה הכי טוב, תכל זמן שלא חיכו לגמרי, אם ייטול שום מערער, כלום מן השדה, יפסידו שניהם, נמצא זה לעצמו מעי. כאילו אם לא חיכו את זה לגמרי, החלק הזה שייך אליו ב-100%, והחלק הזה שייך אליה, בואו נגיד ב-100%, הרי יש לנו בעיה, כי אם יבוא מערער ואחד יעיד לשני מה, יוצא שהוא בעצם יעיד לעצמו. אז הכה במאי עסקינן, חייבים להגיד שמדובר דקטב לי דין ודברים אין לי על שדה זו, שבעצם אחד מהשותפים הוציא את עצמו לגמרי מהשותפות, זאת אומרת, בעצם העביר את הבעלות של החלק שלו לשני. אפילו אמרנו אתמול שזה קורה הרבה פעמים, שאחד מקנה לשני, כן, מוכר לו או משהו כזה, כאן הוא אומר, פשוט אמר, דין ודברים אין לי על שדה זו. כאילו, הוציא את עצמו מהתמונה ואמר, אתה הבעל של הכל. רגע, אולי תזכרו שלמדנו את זה, דווקא במסכת כתובות וגיטין. וכי כתב לו, מה הווה? אפילו אם הוא כתב לו, מה זה משנה? אפילו אם כתב את הדבר הזה. כתב ב... אפילו, כן, לא רק אמר, אלא כתב. זה מה ש... סליחה, לא הדגשתי את זה מקודם. כתב לידינו דברים אין לי על שדה זו. עכשיו, אחי כתב לו מה הווה, מה זה עוזר? התניא כתוב בברייתא, האומר לחברו, דינו דברים אין לי על שדה זו, ואין לי עסק בה, וידי מסולקת המנה, okay? זאת אומרת, או זה, או זה, או זה. כל הלשונות האלו זה לא לשונות של קניין והעברת בעלות. זה לשון שאני מוציא את עצמי מהתמונה. עכשיו, להגיד אני מוציא את עצמי מהתמונה, זה לא עוזר. כי זה לא קניין. יכול להיות שהוא סתם כועס על זה שיש להם איזשהו ריב בעסק, והאחד אומר לא רוצה להיות שייך לזה. עכשיו, זה לא אומר שלא באמת רוצה להיות שייך לזה. זה יכול להיות שהוא סתם כועס, כן? זה יכול להיות כל מיני דברים, ואפילו אם הוא באמת אומר את זה, אין לשון הקנאה כאן. צריך, כן? אני מעביר בעלות, משהו כזה. אז הכה במאי עסקינן כשקנו מידו. לא. כתב דין ודברים אין לי על שדה זו, ועשו קניין סודר. עכשיו, קניין סודר מראה רצינות להעביר חפץ למישהו אחר, ובכך מדובר. אז עכשיו, צמצמנו את המקרה, אין הם נוגעים זה בזה בעדותן, אחד יכול להעיד לשני, אם אחד שמעיד, סילק את עצמו לגמרי, על ידי שגם כתב את זה, שהוא מסלק את עצמו מהזה, וגם עשה קניין. אבל, עכשיו הגמרא מתחילה להקשות, רגע, וחיכנו מידו מה הווה, הרי מה מידה בפני בעל חובו? דאמר רבן, אוקיי, בואו נקרא את הכל ואז נבין. בר שמואל משמי דשמואל, המוכר שדה לחברו שלא באחריות, אין מעיד לו עליה מפני שמעמידה בפני בעל חובו. מה זה אומר? מישהו מוכר שדה למישהו אחר שלא באחריות. אז בואו נגיד, השותף הזה מכר את חלקו למישהו אחר. עכשיו, הוא לא יכול להעיד. בואו נגיד ש... אוקיי, אז בואו נחזור לרות ונעמי. רות ונעמי הם שותפות. רות העבירה לנעמי את החלק בשותפות, וכן, מסבכת את עצמה מהתמונה, עושה קניין. ו... מכרה לנעמי בלי אחריות. עכשיו, אם היא מוכרת את זה לנעמי בלי אחריות, מה זה אומר? אם רות הייתה חייבת כסף לדוד, ודוד בא לגבות את הכסף מרות ואין לרות כסף, מאיפה הוא ייקח את זה? ממשהו שרות מכרה, כן? בתנאי שהיא כבר הייתה בעלת, כבר הייתה חייבת את הכסף לפני שמכרה לנעמי את החלק שלה בשדה. אז יבוא דוד, יגבה את זה מנעמי. ואז אם רות מכרה את זה בלי אחריות, אז בעצם כל החוב הוא לוקח מנעמי, ונעמי לא יכולה לבוא לרות עם טענות. אז לכן מה? צריך לעשות קפיצה. אם עכשיו מגיע משה, כן, משה הולך לנעמי ואומר, נעמי, השדה זה שלי. ונעמי אומרת, מה פתאום? השדה זה שלי. ובאה רות ורוצה להעיד לטובת נעמי.
ברור שהיא לא יכולה להעיד לטובת נעמי, למה? כי זה באינטרס שלה להשאיר את השדה בידי נעמי, כי היא מכרה לה שלא באחריות. ואם מכרה בלא אחריות ובא ברחוב שלה דוד, ויגבה את השדה מנעמי, זה הכי טוב לרות, כן? כי אז, שוב, זה רק בתנאי שאין לרות כסף, אבל זה עדיף שיגבו את זה מנעמי ולא יגידו, לא יצא לרות שם רע, שבעצם כן, היא לקחה הבאה ולא שומעה את הכסף. כן, ואחרי, ודוד לא קיבל שום דבר, זה לא טוב בשביל הקרדיט רייטינג שלה, כאילו, כן, הדירוג שלה, זה לא טוב. אז לכן, אוקיי, זה מה שאנחנו אומרים, אפילו אם היא עשתה קניין, איך היא יכולה להעיד, למרות שהשדה לא שלה, הרי יש לה אינטרס, כי היא מעמידה בפני בעל חובו, היא רוצה להעמיד את הקרקע בידי נעמי, ברגע שמשה יבוא ויטען את השדה שלו ויקח את זה מנעמי, לא יהיה שדה כזה שיהיה אפשר לגבות את החוב. שרות ויצא עליה שם רע שהיא בעצם לובה רשעה, כן, שלא עשתה את זה, לא החזירה את החוב. וגם אם אפשר לגבות את זה מנעמי, עכשיו רות לא צריכה להוציא שום גרוש מכיסה, אז זה מעולה. שוב, רק בצנאי שאין לה את הכסף, אבל אז שוב, היא נפטרת מהחוב על ידי נעמי. אז כדי לענות על השאלה אומרים, הכי במאי עסקינה דקבל עלי אחריות. כנראה מדובר במקרה לא שאין אחריות, אבל מקרה שקיבל עליו אחריות. אז עכשיו שואלים, אחריות למה? איזה אחריות? אחריות למי? עכשיו נדבר שיש שני סוגי אחריות. יש סוג אחריות שאנחנו, רות, אוקיי, ניקח את הדוגמה של רות ונעמי. רות מכרה את החצי שלה לנעמי, הם היו שותפות, והיא מכרה את החצי לנעמי, אמרה דברים אין לי, כתבה ועשתה קניין. וכשהיא עשתה את זה, היא עשתה את זה באחריות. אבל יש שני סוגים של אחריות. היא יכולה לדבר על אחריות שאם מישהו יבוא אחר כך ויטען שרות לא הייתה הבעלה מלכתחילה, הרי היא תפצה את נעמי. ואחריות שנייה זה אחריות שאם יבוא מישהו שטוען שרות חייבת להם כסף, כן, נקרא לו דוד, דוד יבוא ויגיד, רות, את היית חייבת לי כסף ואין לה כסף לשלם, יופי, אני אקח את זה מנעמי, אז רות צריכה לפצות את נעמי, אוקיי? אז יש שני סוגים שונים, ולאו דווקא שמקבלים את שתי אחריות, אוקיי? אז שוב, הראשון זה שיבוא מערער, שזה המקרה שעליו דיברנו עכשיו, שבואו נדבר משה. משה טוען שהשדה לא היה שייכת לרות, או לא לנעמי, כאילו, אלא שייכת לו. אז בואו נתחיל עם המקרה הזה. אחריות אמן. הנה מה אחריות האלמה. בעצם היא לוקחת אחריות מזה שיבוא משה ויתען, השדה שלו. קושקן דניחלי. ברור, אם רות לקחה זה אחריות, שאם יבוא משה ויקח את השדה מנעמי בטענה שרות לא הייתה בעלת השדה, אז ברור שזה באינטרס של רות להעמיד את השדה בידי נעמי, כדי שהיא לא תצטרך לפצות את נעמי על ההפסד הזה, נכון? כי שוב, משה יגבה את זה, אם נעמי לא מצליחה בדין, אז רות רוצה לעזור לנעמי, כי אם משה גובה את זה, זה בדיוק מה שרות לקחה על עצמה אחריות, שאני אפצה אותך. אז היא תצטרך להוציא את כל הכסף של השדה, ולכן זה בטוח באינטרס שלה. אז לא יכול להיות המקרה הזה. אלא אחריות האטילה מחמתה. מדובר במקרה שרות לקחה אחריות לא ממישהו כמו משה, אלא ממישהו כמו דוד, שטוען שרות חייבת לו כסף, ולרות אין כסף, ויבוא לגבות את זה מנעמי. אם רות קיבלה אחריות על זה, ולא קיבלה אחריות על בן אדם כמו משה, ויבוא משה ויגיד, השדה לא שייך לרות בכל אופן, ואני אגבה את זה, הרי רות לא צריכה להחזיר כסף לנעמי, כי היא לא קיבלה אחריות לדבר הזה. וזה לא משנה לה בסופו של דבר לגבי החוב של דוד. אם דוד היה מגיע לגבות את זה מנעמי, רות הייתה צריכה לפצות את נעמי על החוב. כאילו שוב, אם דוד הבעל חוב מגיע ודורש את זה מנעמי, רות צריכה לפצות את נעמי. אז זה לא עוזר אם יש לנעמי את השדה ברשותה או אין לנעמי את השדה ברשותה, בכל אופן רות צריכה להוציא את הכסף לדוד. אז לכן, זה שהמערער לוקח את זה, מי שטוען זה היה השדה שלי מלכתחילה, לא עוזר לרות אם הוא לוקח או לא לוקח, ולכן היא יכולה במקרה הזה
להעיד לנעמי, כי אין לה אינטרס אישי. כי בכל אופן, שוב, זה שמערער לקח, לא משנה לרות, כן? היא לא צריכה לשלם. וזה שאולי דוד יבוא בהמשך וירצה לגבות את זה משם, זה לא משנה אם זה בידי נעמי או לא, כי בכל אופן רות צריכה לפצות את נעמי, כי קיבלה אחריות על הדבר הזה. אז לכן, במקרה הזה, סוף סוף הגענו למסקנה, זה המקרה שעליו דיברנו, שרות יכולה להעיד לנעמי. אבל, וכי מסלק נפשי מיני ממסלק. רגע, יש לנו עוד בעיה. בואו נחזור לתחילת המקרה שדיברנו, החמה הסכינה, כגון דין ודברים, אין לי על שדה זהו, וכן, עשו קניין. וגם זה היה באחריות מבעל חוב. עכשיו, אפשר לעשות כזה דבר? למה לא חוששים שמישהו עושה את זה, כן, כדי אולי לעבור למישהו, או אולי, כן, רות עושה את זה רק כדי שהיא יכולה להעיד לנעמי על הסכסוך שיש לה עם משה. והתניה, הרי בואו נראה ונביא שלושה מקרים, בכל אחד אנחנו נתרץ בסופו של דבר, בכל המקרים האלו אנחנו רואים שבן אדם לא יכול לסלק את עצמה מאיזשהו בעלות משותפת, ואז להעיד במקרה הזה, אוקיי? כי חוששים, אולי נקרא לה, כן, המפרשים מדברים, נקרא לה קנוניה, כאילו שהם עושים את זה אולי כדי כן, לעקוף סיטואציה. ואולי רות עושה את זה כדי לעזור לנעמי, ובעצם כדי לעזור בעצם לעצמה. כי הם שני בעלות הקרקע, ורות תגיד, לא, זה לא שלי, ואז אני יכולה להעיד נגד מערל. כן, למה אנחנו לא חוששים לזה? והתניה, שוב, נראה שלושה מקרים שכן חוששים למשהו דומה, אבל אז נגיד שכל מקרה שונה. והתניה, בני עיר שנגנב ספר תורה שלהם, אין דנים בדייני אותה העיר, והם מביאים ראייה מאנשי העיר. יש ספר תורה שנגנב, יש מישהו שחוששים שהוא הגנב, לא יכולים לדון את זה בדייני אותו העיר, כאילו זה הספר תורה של העיר, ולא הוכחות מאנשי אותה העיר, כי כולם נוגעים בדבר. ואם איתה, ואם זה נכון שיש אפשרות לסלק את עצמה משותפות, הרי כולם שותפים בספר תורה, לסלקו ביתכי מיני ולדייני, שכרגע מדברים כנראה על העדים, כי זה ביתכי ולא שלושה שזה דיינים, אבל יסלקו שניים מתוך הסיפור, יגידו, אנחנו לא בעלים של הספר תורה של העיר, וכאילו ייתנו את כל הזכויות שלהם לאנשים אחרים, יגידו, אנחנו לא בעלי הספר תורה, כנראה הספר תורה היה בבעלות כל אנשי העיר, כולם השתתפו בהוצאות, ו... לדיינו, ואז דיינים יכולים לדון, גם יש כאלה שאומרים, הם מדברים דווקא על עדים, כי תמיד אפשר להביא דיינים מעיר אחרת, אבל העדים זה עדים שראו את המעשה, כנראה מאותה העיר. אז למה לא מציעים פתרון כזה? אז אומרים, שאני ספר תורה, זה לשמיע קאי, הרי זה לא משנה אם אני בעלת הספר תורה או לא, אני נהנית מזה כל זמן שאני מגיעה לבית הכנסת. אז אני לא צריכה להיות הבעלים כדי להנות וכדי להיות נוגעת בדבר, אני נוגעת בדבר, ולכן, זה לשמיעה בגלל שאני צריכה לשמוע קריאת התורה, וכל עוד אני בעיר ושומעת מהספר תורה הזה, אני נהנית ואז אני נוגעת בדבר. מקור שני, תשמע, האומרת נומנה לבני עירי. אם אומרים מישהו, כנראה זה שכיב מרע, הוא במיטה, כן, נוטה למות גוסס, הוא אומר, תנו 100 זוזים לאנשי העיר, כאילו לבני העיר, זאת אומרת, לבניית חומות וכאלה דברים ציבוריים, אין דנים בדייני אותו העיר, אם היורשים מגיעים ואומרים מה פתאום הוא לא אמר כזה דבר, כן, כי דברי שכיבים רק כתובים ומסורים דמי, והם טוענים לא הוא לא אמר כזה דבר, הם רוצים את הכסף לעצמם, אי אפשר לדון בדייני אותה העיר, כנל, והם מביאים ראייה מאנשי אותה העיר, כי כולם נוגעים בדבר, כולם נהנים לחומות, כאלה דברים. אמי, למה לא? לסלקו ביתכי נפשי ולדייני, ששניים מהעדים יגידו, אנחנו כבר לא שייכים לקופת העיר, אנחנו מוצאים את עצמנו מהרכוש הזה שהוא נתן מהמאה מנה, לא נהנה לא יודעת, ממה ש... זה קצת קשה וזה מה שנראה בתירוץ, אבל לא נהנה ממה שישקיעו את המאה הכסף הזה, ואנחנו מוצאים את עצמנו ועכשיו אנחנו יכולים לדון. אז כנראה אי אפשר לסלק, כן? לסלק ממשהו משותף ואז להעיד. אז אומרים לו, הכנה מבספר תורה, אפשר לדבר שהמנה הלך לספר תורה, ובגלל שזה לשמיעה קי, יש כאלה שמסבירים, אולי זה בדומה לספר תורה.
מה, אני לא יכולה לא להנות מחומות העיר, זה מגן עליי כשאני גרה בעיר. אולי אין דרך באמת להגיד, כספים אלו היו מיועדים למשהו ספציפי שאני לא אהנה מהם. אז יש כמה פרשניות איך להבין את זה. אבל בסופו של דבר זה לא מוכיח כלום לעניין שלנו. מקור שלישי ששוב מראה שעדים, כאילו מישהו לא יכול לסלק את עצמו משותפות, ואז להעיב בסיפור. תשמע, אומר תנו מנה לעניי עירי, אין דנים בדייני אותה העיר. מישהו שוב שכיב מראה אמר, תנו כסף מהירושה שלי לעניי העיר, ובגלל שכולם נהנים מהקופה צדקה מהעיר, למרות שלא בדיוק כולם רק עניים, אבל נגיע לזה, אז אי אפשר שוב, אם היורשים מגיעים ואמר, אבא לא אמר את זה, אז אין דנים בדייני אותה העיר, ואין מביאים ראייה מאנשי אותה העיר. אז אמרי, בתסברה, למה זה קשה? אני, כאילו, למה זה בלתי אפשרי? לא מבינים. עניים שקלי דייניהם נפסלי רק בגלל שעניים יכולים לקבל את הכסף. מה, אנחנו פוסלים דיינים? מה, לא עניים. אז אלה הם האין דנים בדייני עניי אותה העיר, והם מביאים ראייה מעניי אותה העיר. כאן מצמצמים. רק אם הם עניים ורוצים להעיד, או רק אם הם עניים ורוצים לדון, אז הם פסולים. אבל עשירים או אנשים שלא מסתמכים על קופת צדקה, אז לא נוגעים בדבר. והמי, ושוב, נשאל את השאלה, רגע, אם זה עניים, בואו נחזור לשאלה העיקרית שלנו, לסתקו ביתכי נפשי ולידניה, כן, שיסלקו את עצמם מהסיפור ונדון אותם. החנמי בספר תורה, אז כאן כנראה גם מדובר שנתנו את זה לעניי העיר לספר תורה, אז אומרים, והמי קרו, ושוב, זה לא עניים אם כן, זה ספר תורה של העיר, ומדובר שכל אנשי העיר לא יכולים. אז המי קרו לו עניים, אז למה נקרא עניים? וזה תירוץ קצת מוזר, אבל נראה תירוץ שני עוד שנייה. דה, כל עצר ספר תורה עניים הם, כי כשאין ספר תורה בעיר או מישהו גנה ורוצים לקבל את זה בחזרה, הרי כולם נחשבים לעניים, כי אין להם ספר תורה, ולכן קראו להם עניים, אבל באמת מדובר על ספר תורה. או, אולי יותר נכון לתרץ ככה, איבא את אמא לעולם כדי קטן העניים ממש, באמת כתוב עניים, הכוונה עניים, ליט ובנייה דרמו עליי. מדובר שעניים, מדובר בעיר שכולם נותנים צדקה לעניים, ולכן אם הבן אדם העשיר הזה נותן, כשהוא גוסס את הרבה כסף לקופת העניים, הרי זה יציל אנשים אחרים, כאילו כולם רוצים, זה באינטרס שלהם, כי לא צריכים לתת כסף אז לקופת צדקה, כי זה מקום שגובים כל הכסף לעניים מכל אחד בעיר. ואיך ידע מי? אבל רגע, מה המקרה? כאילו יש שתי אפשריות. או שכל אחד נותן סכום קצוב. אז אידי קיצלי, שיש סכום קצוב לכל אחד. אז יש תשובה, יש תירוץ, יש דרך מאוד פשוטה להוציא אותם מלהיות נוגעים מדבר. ליתבו ביתכי מיניו, ניקח שניים מהאנשים, יתנו את הכסף, מה דקאי אצלו, את הסכום, כל אחד צריך לתת 100 שקלים, יתנו את ה-100 שקלים, ואז לידיינו, אחרי שהם כבר שולמו לשנה, אז ידונו. אז מה זה משנה אם בקופה יהיה יותר כסף? הם כבר שולמו. אז הלכה במעסקינן, זה לא קיצלו. כנראה מדובר שאין סכום קצוב, ואז זה לא אומר שהם לא יצטרכו לתת בהמשך. אולי יצטרכו עוד כסף. או, איבא את אמא, אלטרנטיבה שנייה, לעולם די קיצלי, וניחלו די כמד רווח, רווח. אולי מדובר שנתנו סכום קצוב, אבל מה שקורה, אם פתאום מגיע הרבה כסף לקופה, השנה הבאה יגבו פחות מכל אנשים. נכון שכרגע זה עומד ב-100 שקלים לבן אדם, אבל יכול להיות עם המתנה הגדולה הזאת, זה פשוט יוריד בכמה כסף כל אחד יצטרך לתת, כמה כסף יצטרך כל אחד לתת בשנה הבאה. ואם כן, כן, כל אחד באמת נוגע בדבר. אוקיי? ובכך הבאנו שלושה מקרים שחשבנו שאי אפשר לסלק ואז לדון, כאילו להעיד, כי בעצם, בסופו של דבר, הם כאילו יכולים להיות נוגעים בדבר, כאילו שהם שוב, כן נוגעים בדבר, אבל מוציאים את עצמם מהתמונה כדי להעיד, ורואים שאי אפשר לעשות את זה במקרים אחרים, אבל בכל המקרים האלו, הם נשארים נוגעים בדבר, אפילו אם מסלקים את עצמם. אין כזה דרך לסלק, או כי מדובר בספר תורה, או משהו שאי אפשר לסלק, כמו חומות העיר, או מדובר שגם העניים, אי אפשר לסלק את עצמו, כי זה גם בשנה הבאה, כן, יש לזה השפעה, וכולם נוגעים בדבר. אפילו אם מסרקים את עצמם איכשהו. עכשיו נעבור למשפט השני של אותה, למשפט השלישי, לחלק השלישי של אותו משפט ששמואל אמר, שותפים מחזיקים זה על זה, ומידים זה על זה, ונעשים שומרי שכר זה לזה. אז השומרי שכר זה לזה,
ונחזור לסוגיה בבא ומציע באמת. אמה היא שמירה בבעלים היא. רגע, זה מקרה של שמירה בבעלים, והאמת כשהבאנו את המקרה, שמורת שלי ושמורת שלך, שאמרנו שומרי שכר במשנה שם, גם שאלו את אותה שאלה, אבל כל אחד בעצם עובד לשני. כל עוד מישהו עובד לשני, לא יכול להיות שהם מתחייבים, כן, זה שמירה בבעלים, יש פטור לדוגמה לשומר שכר מגניבה ועבידה, אבל על זה דיברנו. עכשיו אנחנו בתחילת עמוד ב', אמר הפאפה דאמר לי, שמור לי היום ואני אשמור לך למחר. צריך שאין חפיפה בשמירות, מדובר ששותף כמו שם שענינו, הפאפה ענה שם, שאחד אמר שמור לי היום ואני אשמור לך למחר, ואז הוא לא עובד באותה שעה שהוא מתחייב להיות השומר, כאילו השני לא עבד בשבילו, וכן, מי שלא מכירה שמירה בבעלים, אולי אני כאילו כרגע, כאילו כולם למדו בה ומציע, אז בואו אני אסביר. שמירה בבעלים כתוב בעיקר בשואל, אבל לומדים את זה גם לשומר שכר, בשומר חינם במקרים מסוימים, שאם השומר בעצם, כשמבקשים שאני אהיה שומר לשמור חפץ שלך, אבל את כבר עובדת בשבילי, וזה כתוב בלשון התורה, אם בעלה ואימו, בגלל שאת כבר עובדת בשבילי, אני לא יכולה להשתבד לך, כי את כבר משועבדת לי, לפחות זה דרך אחד להסביר, אנחנו שם בסוגיה בבא מציע באמת הרחבנו בנושא, אבל נסביר את זה בצורה פשוטה כרגע, כי זה לא עיקר לענייננו, שאם את כבר משועבדת לי, שאת עובדת בשבילי, אז אני לא יכולה להיות משועבדת לך, להתחייב בכניבה ועבידה לשומר שכר, בוא נגיד, או אונס לשומר, לשואל, וכאלה, ולכן, בגלל שזה שמירה בבעלים, אמורים להיות פטורים, אז הם לא שומרי שכר זה לזה. אז כמו שרפאפה אמר, אפשר להסביר שזה לא שמירה בבעלים, כי אחד שומר יום אחד, והשני שומר יום אחר, ולכן זה לא חופף. כל עוד זה לא חופף, זה לא שמירה בבעלים. חופף, זה לא שמירה בבעלים. אז גם כאן, נגיד שהשותף היום עושה משהו בשביל השני, שומר, אבל מחר השני ישמור בשבילו, וזה לא חופף, ובגלל זה זה לא שמירה בבעלים. עכשיו נביא ברית בעניין אחר, תנו רבנן, מחר לא בית, מחר לא שדה, אין מעילו עליך. חוזרים לעניין עדות, אם מחרתי לך בית או שדה, ובהמשך מישהו מערער על הבעלות שלך בשדה, אז אני לא יכולה להעיד למה מפני שאחריותו עליו, כי אני קיבלתי אחריות, אז מישהו יוצא את זה ממך ויטען כמו המשה הזה, יגיד לנעמי זה שלי, אז ברור שאם רות מחרה את זה לנעמי, רות נוגעת בדבר, היא לא יכולה להעיד. אבל מחר לו פרה, מטלטלין, או מחר לו טלית, או מעיד לו עליה. אם זה מטלטלין מעיד, מפני שאין אחריותו עליו, בגלל שלא מוכרים, כן, כאן זה יהיה קצת קשה, אבל בגלל שאנחנו מניחים שהמטלטלין לא באחריות. אז שואלים, מה שנראה שם, מה שנעשה ברגע? גם מטלטלין אפשר למכור באחריות, כאילו, גם אפשר למכור קרקע בלי אחריות, וגם אפשר למכור מטלטלין עם אחריות. אז אם מכרו, אם אנחנו משווים בין המקרים, אז שנשווה בין שני מקרים, אותו דבר, שמחר את זה באחריות ומחר את זה באחריות. אז למה אפשר להעיד בפרה ואי אפשר להעיד, כאילו במטלטלין, אי אפשר להעיד בשדה. אז אמר רב ששת, רב ששת אומר כאן, את צריכים להבין את המקרה בסיטואציה אחרת, שזה יותר מסובך ממה שחשבנו, זה לא שיש רק רות ונעמי ומשה שמתחיל לגבות את זה מנעמי, אלא סיפור מסובך יותר. אוקיי? רישא בראובן שגזל שדה משמעון ומכרה ללוי. אוקיי, בואו ננסה, אוקיי, אולי נמיר את השמות לרות ונעמי שזה יהיה ברור. אז רות גזלה שדה משמעון, אוקיי, נקרא לו שמעון לצורך העניין, כי לא היה לנו מישהו כזה בסיפור, ומוכרת את זה ללוי, היא מוכרת את זה לנעמי. את היהודה, כאן נכנס משה לתמונה, וכמה ערער, ומתחיל לערער, אוקיי? אז משה אומר, היי, השדה הזה שלי, אוקיי? ומעניין, כי שוב, רות גזלה שדה ממישהו אחר, לא ממשה, אבל משה טוען שהשדה שלו. עכשיו, דלא לזל שמעון, לאסי ללוי, אז מי לא יכולה להעיד על מי? אוקיי? אז בואו, כן? רובן גזל שדה משמעון, שזה, דיברנו, רות גזלה את זה שכחתי עכשיו מה אמרתי, כן, משמעון. אז שמעון הזה לא יכול לבוא ולהעיד לנעמי. אוקיי, כאן זה מוזר, כאילו שוב, מי שנגזל, פשוט שנגיד את זה במילים אלו, מי שנגזל לא יכול להעיד לטובת נעמי
ממשה, כאילו שוב, מישהו אחר בכלל, לא הנגזר, טוען ששדה שלו. אז הנגזר שרוצה בהמשך בעצם לוכיח שהשדה שלו ולקחת את זה מנעמי, לא יכולה, או לא יכול במקרה הזה של שמעון, לא יכול להעיד לטובה נעמי לעומת היהודה הזה או משה הזה. למה? דניחא ליה דהדרה. Okay? כי וכמה דעשיד לדלוי הוא, איך היא מצאי מפיק למי? אוקיי, אז רק שנייה. דניחא ליה דהדרה. אוקיי, okay, יש א' כאן. דהדר ליה. נכון. אוקיי, okay? אז ככה. רק שנייה. דניחא ליה דהדרה. כן. בעצם אנחנו מודאגים שהנגזל אם יטען לטובה נעמי, זה בגלל שהנגזל רוצה שזה יישאר בידי נעמי, ובכך יוכל לגבות את השדה בחזרה יותר בקלות מאשר אם יהודה לוקח את זה. עכשיו, אנחנו נצטרך לשאול למה בדיוק זה יהיה באינטרס שלו. כן, למה שיהיה אכפת לו אם זה בידי נעמי או בידי יהודה? בכל אופן, בסופו של דבר, שמעון מחכה שיהיה לו הוכחה שהשדה באמת היה שלו מלכתחילה, אז מה זה משנה אם זה בידי נעמי או בידי יהודה? אוקיי? או משה, לצורך כן, לפי הסיפור מקודם. אז בואו נסכם בפשטות. מתחילים עם זה שרות גזלה שדה משמעון, מכרה לנעמי ובא יהודה וטוען שהשדה בכלל שלו. וכאן אנחנו מתמקדים על שמעון, ששמעון בעצם נאמן לטעון שהשדה של נעמי. אוקיי? ועכשיו, כדי ש... היהודה הזה או משה הזה, איך שקראנו לו מקודם, לא יתפוס את הקרקע. וזה מה שאנחנו אומרים, אין מעיד. נכון? מחר לא בא, מחר לא שדה, לא יכול להעיד. אוקיי? במקרה שרות מכרה שדה גזולה לנעמי, השמעון הזה שהנגזל לא יכול להעיד לטובה נעמי. אז עכשיו, למה? כי אנחנו מניחים שהוא מעדיף שהקרקע יישאר בידי נעמי, מאשר שיעבור ליהודה. אוקיי? זה באינטרס שלו, כי הוא רוצה לקבל את זה בחזרה מנעמי בהמשך ולהוכיח שזה שלו. אז הגמרא מתחילה עם סדרה של קושיות. וכמה דעשי ליה דלוי הוא, איך היא מצאי מפיק למיני? מה יגיד שמעון? שמעון יוכיח שהשדה שייך לנעמי ולא ליהודה. עכשיו, למה ששמעון יעשה את זה? שמעון עכשיו מוכיח שהשדה לא שלו, כי השדה שייך לנעמי. אז איך זה עוזר לו בהמשך? מה, איך הוא יבוא אחר כך, אחרי שטען שהשדה שייכת לנעמי, פתאום יגיד לו, השדה שייכת לי? זה לא הגיוני בכלל. אז עונים, לא. זאת לא בעיה, כי זה לא מה ששמעון מעיד. דאמר ידענה דהי אר עליו יהודאי. מה ששמעון בא ועושה, הוא מעיד שהשדה לא שייכת ליהודה. לא שהשדה שייכת לנעמי, הוא פשוט מוכיח שהשדה לא שייכת ליהודה. איך הוא עושה את זה? לא יודעת מה, אבל איכשהו... זה מה שהוא מצליח לעשות, וזה מה שהוא נוגע בדבר, כי הוא רוצה שזה יהיה בידי נעמי, כדי שהוא יוכל לגבות את זה בחזרה. אבל רגע, באו זכותה, דקמפיק למי לוי, לפעמי יהודה. שוב, לוי זה נעמי, ויהודה זה משה, אז אומרים, רגע, מה פתאום? אם שמעון בסופו של דבר יביא הוכחה שהשדה שלו, מה אכפת לו אם הוא יצטרך להוציא את זה בביתים נגד נעמי או נגד משה? כאילו באמת, בסופו של דבר, יביא הוכחה, לא יביא הוכחה שהשדה לא של נעמי, יביא הוכחה, בסופו של דבר, שרות גזלה את זה ממנו, ושזה היה שלו בהתחלה. כאילו, כדי להוכיח שרות גזלה, הוא יצטרך להוכיח בעלותו על הקרקע. אז מה זה משנה אם יוכיח את זה מול נעמי, או מול היהודה הזאת, או המשה הזה, נכון? מה זה משנה? דאמר, השני נוח לי, הראשון קשה ממנו. לא יכול להיות ששמעון חושב, לא משנה אם זה אמת או לא, אבל הוא חושב שליהודה יש עורכי דין יותר טובים. הוא בן אדם חזק יותר, לא יודעת מה. ולכן, מעדיף שמעון, שוב, תמיד צריך להוכיח שיש לו אינטרס, וזאת הסיבה שאי אפשר, מעדיף שמעון לגזול את זה, ללכת לדין עם נעמי מאשר ליהודה. או, איבא את אימא, כגון יש עוד סיבה שהוא יעדיף, ואז נצטרך לחזור ולהבין את כאילו, איך הגענו לכל זה ולמה ואיך זה עונה על השאלה העיקרית שלנו. אבל כאן אנחנו בתוך שאלות, למה שמעון באמת נוגע בדבר כדי להעיד שהשדה שייך לנעמי?
אז היא באה תאמה, כגונדי לסעדיה למר והיא לסעדיה למר. אולי יש ליהודה כבר יש כנראה הוכחות, בגלל זה הוא בא ומערער. ושמעון חושב שבסופו של דבר הוא יביא גם אותם הוכחות, ויהיו עדי הכחשה. עכשיו, מה קורה כשיש עדי הכחשה? אחד עומד נגד השני ואין עדים בעצם. אבל אם כרגע, כרגע זה לא שמעון נגד יהודה. כרגע זה יהודה נגד נעמי. עכשיו, אם יהודה זוכה בדיון שלו נגד נעמי, אז מה הוא יעשה? יגבה את הקרקע, והקרקע יהיה אצלו. אם בסופו של דבר לשמעון יש עדים, ושמעון יבוא נגד יהודה, והם יתפקחו בבית דין, הרי יגידו עדי הכחשה, כל העדים יוצאים, והשדה נשארת בחזקת מי? בחזקת איפה שזה עכשיו. זה עכשיו בחזקת יהודה. זה לא טוב לשמעון. אז שמעון מעדיף שיהודה לא כרגע, זה בחזקת נעמי. עכשיו אין לה שום הוכחה של בעלות, כי הבעלות שלה מעורערת, בגלל שהיא לקחה את זה מגזלן. אז בעצם מה יהיה? עדיף שזה יישאר בידי נעמי, ואז יהיה ויכוח בין יהודה ושמעון, אף אחד לא מוחזק בקרקע, וזה ייתן לשמעון יותר, כן? זה לא שיצטרך להוציא את זה מידי נעמי, אולי יגידו כל דלן גבל, ושמעון יכול לרדת לשדה, ולכן יש סיבה לעדיף שככה, ואם כן, הוא נוגע בדבר. עכשיו, איך זה פתר את הקושי שלנו? מה היה הקושי? למה מחר לו בית, מחר לו שדה, אין מעיד לו עליה? זה הסברנו, לפי הסיפור של רב ששת, שמדובר במשהו מסובך יותר ממה שחשבנו. אבל במטלטלין זה לא אותו דבר. למה זה לא אותו דבר? למה זה לא, אין אינטרס לשמעון במקרה הזה? כי שמעון הנגזל, כשמדובר במטלטלין, זה שונה מקרקע. קרקע אנחנו רואים אין הנגזלת. מה זה אומר? שמישהו גוזל זה עדיין ברשות הבעלים הראשונים. זה עדיין בבעלות שמעון. אם זה חפץ, מה למדנו? ברגע שיש גנב שגונב ויש שינוי רשות, שזה בדיוק מה שקרה, רות גזלה וגנבה ונתנה את זה לנעמי, אז כבר יש יאוש ושינוי רשות. כשיש יאוש ושינוי רשות, מה קורה? זה יוצא מרשות הבעלים. אם יוצא מרשות הבעלים, שמעון לא יכול לקבל את זה בחזרה. הוא אולי יכול לקבל את הכסף, אבל לא את החפץ, אז זה לא משנה איפה החפץ נשאר, בידי נעמי או בידי יהודה, זה לא אכפת לו. ולכן יש להבדיל בין שני המקרים. Okay, בזה אנחנו נמשיך קצת יותר ונדון בשיעור הבא. Okay, בזה סיימנו את הדף, אז התחלנו עם מעידים זה לזה, המים מה לא נוגעים בעדותנם, ודיברנו למה נוגעים בעדות ובאיזה מקרה מדובר, אם צריכים להסביר כך וכך, ודיבר במקרה כזה, ואז הבאנו כמה אפשריות, מה, איך אפשר לסלק את עצמו וגם להעיד, לא, אין עוד כל מיני מקרים שאי אפשר, והוכחנו שבכל מקרה זה משהו מיוחד, ושם עברנו לשומר שכר, למה זה לא, למה אין שמירה בבעלים כאן, שיפתור אותם, הסברנו את זה, וסיימנו עם ההשוואה בין המחר לא בא, המחר לא שדה, שאין מעיד עליו, בגלל שאחריות עליו, אבל לא אותו דבר לגבי המטלטלין, ולפי רב ששת הסברנו, שזה מקרה קצת יותר מסובך, והבנו את המקרה אז, ולמה יש להבדיל בין מטלטלין לקרקע. בזה סיימנו להיום, נאחל לכולם יום טוב.